רני? כן, רני, מה רני עכשיו? מה עכשיו? שמע ישראל, בסך הכל רצינו להגיד לך שאנחנו מאוד שמחים שהצטרפת ללהקה. מאוד שמחים ושמחות, וגם רצינו להראות לך את הצבע החדש שהיא עשתה לי עכשיו בשירותים, יפה, לא? ברונזה. וואלה, אני מצטער, אני פשוט חשבתי ש... אני... לא משנה, לא קשור לכם, בקיצור, תודה. שיהיה המון בהצלחה, ושתקבל המון המון סולואים, ושכמה שפחות שמירות. אמן. אמן. ומי יודע, שתמצא אהבה, אולי. אהבה אמיתית, כאן, בין כותלי הלהקה. טוב, את מוכנה לעזוב לו את היד כבר? אולי פה, מתחת לאף שלך. מוכנה לעזוב לו את היד? שקט! טיפ קטן, לא ליפול לידה של קרין, כי היא קצת משוגעת. כן. נורמלית, הברגים אצלה, איך לומר? רופפים טיפה. כן, את חושבת חיילים? אמאלה, שמע ישראל, איך נבלתי? לא, אני בדיוק מסבירה לרני שהברגים אצלך... במשרד רופפים קצת, גם הציר צריך לשמן אותו, ורני הוא אינסטלטור כאילו בזמן הפנות שלו. כן, הוא מצוין בזה. חוץ מזה, שיהיה בהצלחה ושיהיה בכיף. עופו עם העיניים.